הבוקר היה אמור הרב דוד הריסון להתייצב בבית המשפט לפתיחת משפטו, לאחר שהוגש נגדו כתב אישום חמור בגין אונס והטרדה מינית של תלמידה. כבר שנה שלמה הוא במעצר בית, קודם לכן הוא היה עצור במשטרה במשך חודש, ובסוף השבוע, רגע לפני פתיחת משפטו הבוקר, הגיע הטלפון, הפרקליטות חוזרת בה מהגשת כתב האישום. הרב דוד הריסון איתנו, שלום לך. שלום וברכה. ערב טוב. הרב הריסון, ספר לנו על הטלפון שאתה מקבל מעורכת הדין שלך ביום חמישי האחרון. יום חמישי בשעה 7 אני נמצא ברכבת, חוזר למושב למקום מעצר הבית מאיזשהו תור טיפולי בתל אביב, ורכבת של סוף שבוע עמוסה בחיילים, חיילות, אין לנו אפילו מקום לשבת. הפלאפון מצלצל, אני לא כל כך, הוא נמצא שם בטעינה באיזה פינה, לא כל כך ממהר לענות, אבל אני בטוח שהיא רוצה משהו לגבי הדיון שאמור להתחיל ביום ראשון, זאת אומרת היום. ואז היא אומרת לי, תשמע, אתה עומד, אתה יושב. כן. והטלפון הזה הוא טלפון ככה מאוד דרמטי. אני אחרי 11 חודש, שמתוכם חודש במעצר מוחלט, ועוד 10 חודשים במעצר בית, כן. קצת ככה לא מסוגל להקל את הידיעה שפשוט פרקליטות המדינה החליטה למשוך את כתב האישום, לבטל את כתב האישום ברגע האחרון ממש לפני תחילת המשפט. למעשה הבוקר, יום ראשון, נקבע יום הדיון הראשון בתיק העיקרי, וביום חמישי, בסוף יום העבודה, הטלפון שמגיע הוא טלפון שמודיע, אין משפט, אין כתב אישום, כן. אין כלום, תלך הביתה, אתה אדם חופשי. לא להאמין, אתה מתאר את הדברים בקור רוח, אבל אני יכול להניח שקשה להישאר רגוע כששומעים את הדברים האלה ברגע ששומעים אותם. כן, אני לגמרי, מצד אחד אני ככה נמצא באיזושהי סיטואציה אדירה של שמחה, אשתי לידי, היא מלווה אותי מהיום הראשון של המעצר לכל אורך הדרך, אנחנו נשואים כ-34 שנים ולא הייתה לנו שנה שהיינו ממש צמודים זה לזה וזו לזה, כמו בשנה הזאת, כי היא הערבה המרכזית העיקרית, כן. ואני ככה יותר מאופק, אני מוקף שם בחיילים וחיילות, אבל אולי קצת יותר קשה לי להקל, אני קצת אולי הצלחתי לפתח איזה אור של פיל מסוים בשנה הזאת עם כל מה שעברתי בה, אבל אשתי פורצת בבכי, אנשים שמסביב מציעים לה מקום לשבת, אולי כוס מים, זאת אומרת לא מבינים מה קרה, אבל ועורכת הדין עצמה, באמת עורכת הדין שאין מילים להודות לה לליווי הצמוד שלה אלינו, אסתר בר ציון, היא מנוסה מאוד, אבל היא לא נתקלה בסיפור כזה. היא אומרת שהרגליים רועדות לה, כל הגוף רועד, יש לה צמרמורות, היא לא מאמינה למשמע אוזנה שהפרקליטה ממחוז ירושלים מתקשרת ביום חמישי ערב פתיחת הדיון ואומרת לה, אין דיון ואין כלום. הפרקליטה, העורכת הדין אומרת, תשמע, אני שבועיים, תוכנת את התיק הזה עדק ומתכוננת ליום הדיונים מדהים. הראשון. אבל זה המצב האבסורדי, לשמחתי זה המצב בסוף הדרך, אבל לדעבוני זה מלמד משהו על השתלשלות הדברים בכל 11 החודשים האחרונים, ועל זה אני כואב ומייצר. אז בעצם באה הפרקליטות ואומרת שאי אפשר לבסס הרשעה בתיק הזה, מבטלת את כתב האישום כאמור, אחרי שנה של מעצר בית, חודש של מעצר במשטרה, איך אתה מסביר בעצם את כל מה שקרה כאן? מה, זעקת אני זכאי שלך שוודאי השמעת לא פעם במשך הזמן הזה, לא נשמעה? לא הובנה? אני הייתי סמוך ובטוח שהתיק הזה לא יכול באמת להרשיע אותי. זאת אומרת, מהרגע הראשון היה ברור לי, הסיפור הזה הוא הזוי לחלוטין, הוא בלתי אפשרי, אני לא מכיר את המתלוננת כלל, מעולם לא דיברתי איתה אפילו. ואתה כועס על המתלוננת, על הפרקליטות, המשטרה, למי אתה מפנה אצבע מאשימה בסיפור הנוראי הזה שקרה לך? אני כועס בעיקר על המשטרה, כי לדעתי המשטרה עשתה עבודה רשלנית ביותר, מגיעה מתלוננת, הם מחבקים אותה חיבוק חם, זה מצוין, אבל הם בכלל לא חושבים על אפשרות שאולי לא. זאת אומרת, הם מסדרים את הכל שיצא להם כן, אני מבקש פוליגרף, אני נדחה בשתי ידיים, אני נוכח לדעת בדיעבד, אחרי שאני קורא את תיק החקירה, שכיתה של 30 בנות אולי, הם לא חוקרים כמעט אף אחת. תבדקו, תשאלו את כל הבנות בכיתה, הרי בתוך אולפנה של מאות תלמידות, מתחת לארדר של כולם, נעשו מעשים כאלה על בסיס יומי, כן. ואף אחד לא הבחין, ואף אחד לא ראה, אף אחד לא ראה בחורה
שנראית פרועת ראש, או שנראית זווה דם לפי התיאורים שלה, שלא מסוגלת לשבת. זאת אומרת, סיפור שהוא בלתי אפשרי בעליל, ובסופו של דבר אני רואה ש... ואני עומד באימות מולה, וגם האימות מוכיח שהגרסה שלה היא שקרית. הרב הריסון, לסיום, בקצרה, איך משקמים את החיים? מה עושים ביום הראשון בבוקר אחרי הקלה כל כך גדולה? קודם כל, אני נמצא היום לשמחתי כאן. זאת אומרת, אני נקי מכל רבב, אין כנגדי כתב אישום. אני יודע שהאלטרנטיבה הייתה תהליך משפטי, אולי ארוך הוא מייגיע, ואני מודה לקדוש ברוך הוא, מלא שירות ותשבחות שאני נמצא במקום הזה, ואני בטוח שעם הכוחות שלי ועם האנרגיות שהיו לי בשנה הזאת, עם החיזוקים של המשפחה, של החברים, מכל הכיוונים, אני אצליח לחזור לחיי ולבנות אותם מחדש בעזרת השם. הרב דוד הריסון, אני מודה לך מאוד על הדברים. תודה רבה לך. תודה רבה לכם.